תרביץ. טוב, אני פה. אין הרבה בטריה. זהו, תסתכל לפה שגם נראה אותך. יש גן? יש גן, תסתכל. קח, תחזיק. לא שאני מרחיק אותך, יש לך 4 דקות ו40 להרים אותו אם אתה רוצה להיכנס לסרט. סרטון לא קטן זה. תסובב את הראש, אני לא רואה את הכובע שלך. תסובב בבקשה, ככה. נראה לי זה הקריש נראה לי, נראה לי זה הקריש. גם לי נראה. יש לא מתנהג ככה. זה קריש פצוע כנראה, לא? מה? תחזיק אותו. אין נגיחות עם תיאק. אין תיאק. חזק שאול, חזק. ערוץ תרגיל מסה. זה מסתמה? לא. חבל, שאול, שיהיה בקריאה. טוב, אני רוצה בסרט פתיחה. היידה שאול, תמשיך. איזה 5, זה יותר, זה 40. 40 לא, אבל יש פה מעל 20. לא כדאי להציב לך את המכונה איתה? מה לעשות? לא מרטיבה 2 עם זה? מה ניסיתי? תרטיב? קח מים, קח בקבוק, הנה בבקשה, מינרלים. ועל הראש, על הכובע תשים לו גם, על הכובע. היידה. מה יותר טוב, לעשות ביד או להוציא דג? ביד להוציא דג. אם אתה מבטיח לי שהכל אצלי אני גם פותח אותו. בבחירה כפרה. אחר כך תגיד מה אתה רוצה. חמסה שום בצד, יאללה. יאללה, מתפללים, שאול, מתפללים. יאללה, אני רוצה שתפרק. אלכס? איזה יופי, רואים אותה. עם הגן. אלכס, אתה עם הגן. בוא עם הגן. מה? מי מה? אתה עם הגן? אלכס, הנה אלכס. אני לא יודע גן. נו, בלעד, תוציא אותו. מה אתה עושה? אבי. תגיד לי מה אתה אומר, מה הוא? תרים. הנה עם גן. להירגע. שאול, עזוב, אבי הוציא אותו, גמרנו. היידה! יש טיסה, חבר'ה. זה 40, זה לא פחות. היידה שאול. חזק, גבוה! היידה, תותח. זה 40 קילו. לפחות. איזה ליגה.